יש כוכבים שאורם מגיע ארצה כאשר הם עצמם עבדו ואינם. יש אנשים שזיו זכרה מאיר כאשר הם עצמם אינם עוד בתוכנו. אורות אלה המביקים בחשיכת הליל הם שמראים לאדם את הדרך. אנחנו נפגשים הערב באירוע זיכרון אלותן, 6 שנים אחרי המלחמה, באנו להתגעגע. כמעט 6 שנים חלפו מאז מלחמת לבנון השנייה. השגרה תופסת את מקומה ומעבירה את הימים בזה אחר זה. בתוך הים הגדול של השגרה ישנם 3 איי זיכרון קטנים, שלמי שבוחר לעלות עליהם יוצא לגעת במשהו מיוחד. אותו משהו מיוחד הוא לוטן. לוטן היה מסוג האנשים שכבר מהמפגש הראשון עמם אתה מבין. מדובר באדם יוצא דופן, מיוחד. אדם צנוע, מוצלח ועדיב, הממלא בשמחת החיים שלו כל מקום וכל אחד השואב במחיצתו. אל אדם נדיר שכזה, אתה תמיד רוצה להתקרב, לשעות בחברתו. בתקופה הבאה היינו יחדיו בקורס קצינים, לוטן נבחר על ידי סגל המפקדים לשאת בתפקיד סוער סכם. זהו התפקיד הקשה והמאתגר ביותר בקורס, בו צוער אחד מהשריון, אחראי על עמידתם של כל צוערי השריון ושאר החילות, בלוז הצפוף והמורכב. לוטן ביצע את התפקיד בהצטיינות כמובן, הוביל אחריו בשקט ובביטחון צוערים רבים, שרובם כמעט ולא הכירו כלל וכלל. לוטן היה בגדר תופעה בלתי מוסברת. מעבר לקור הרוח, הביטחון והפיקודיות שהקרין, מיד היה ברור שמדובר באדם טוב לב, אדם של מעשים, של דוגמה אישית, דאגה לזולת ואכפתיות. מאז נפילתו, לכל הזכות בו נלווה עצב רב. בחג הפסח דיברתי עם איריס בטלפון. היא שאלה האם לדעתי המתכונת של הטיול, של טיול וערב זיכרון ביום הולדתו של לוטן היא עדיין מתאימה. משפחת סלווין היקרה. התמזל מזלם של הנוכחים כאן הערב להכיר את ילדיכם המיוחד לוטן, אם בחייו ואם לאחר מותו. לאורך השנה, בשגרת חיינו, כאשר ההתמודדות עם האובדן של לוטן קשה מדי, דבר אשר אתם חווים אותו יום יום, שעה שעה, רובנו מדחיקים ומסתגרים. ב3 ימים בשנה, יום הזיכרון, ההזכרה ובעיקר ביום הולדתו של לוטן, אנו נזכרים, חווים ומרגישים את לוטן שאהבנו כל כך, ועל כך אנו אסירי תודה. To make love all my brothers and all תמיד הכל היה פשוט, מדפיסים תמונה יפה שלך במחשב, כותבים כמה חרוזים, מזמינים את משפחת לויטה לקפה ועוגה, שמחים ומספרים את הסיפורים הקבועים. שאתה הילד הכי קופצני בעולם שלא יכול לשבת 5 דקות בטיפות, ושמאז שהיה לך ניתוח בלבלב מגיע לך הכל. אתה חסר לנו בארוחות שישי, במכות שמתחילות בכדורסל, עוברות לדשא, למטבח ונגמרות בפוטון. ולשאול את אמא ואבא בימי שישי, לוטן מגיע? תמיד חיכינו לך, למרות שידענו שלא יצא לנו לבלות יותר מדי זמן ביחד, כי בסוף שבוע יש רק יומיים ולך היה כל כך הרבה להספיק. Jumbo planes taking a ride on a cosmic train. Switch on summer from a slot machine. Just get what you want if you want, as you can get anything. I know we've come a long way, changing day to day, but tell me, where do the children play? Lorry loads
make them long and you make them tough, but they just go on and on, and it seems that you can't get off. Oh, I know we've come a long way, we're changing day to day, but tell me, where do the children play? זמן שחלף מאז שהלכת גדל, הבור מעמיק, הריחוק בין כולנו גדל. כל אחד צועד בשביל שלו לכיוונים אחרים שלו, אבל דבר אחד יישאר משותף לכולנו לעולם, אותו רגע בחיים בהם השעון עצר מלכת, רגע בו התאספנו כולנו יחד בניסיון להחזיר את המחוג לאחור, לבטל את הבשורה המרה. מחר בבוקר נתעורר ואתה תהיה שם, תחייך אלינו, תדלג בין הסלעים, תקפוץ מרכב אחד לרכב אחר, תגרור את כולנו לעשייה, לטיול, למשחק, לקומזיץ, לשוטטות, לטיפוס על עצים, סלעים, גגות, לנסיעה בטרקטורון, ג'יפ, סוס, חד אופן, או סתם הליכה ברחבי המדבר הקסום שלנו. תאמר דברי אמת, שטות וחוכמה בדרך השנונה והמיוחדת שלך. אבל כל אלה כבר לא יקרו. השעון לא עצר. המחוג לא חזר לאחור. הגלגל לא מתהפך והחיים ממשיכים. כעת הוא שקט. מת, כמו רוח, כמו עץ. לבסוף השלים את המילים ואמר את שאמר. הוא עולה ביעף לגובה רב, הוא עסוק עכשיו. דברו על פניו בסך, כעת הוא שקט, כעת הוא נח. את השיר הפך לאוויר, כעת הוא נח, כעת הוא שביר. אין עם עוד דבר, כעת הוא נקבר. הוא שקט כמו חרב, כמו עת. האוויר עוד רוטט, כעת הוא מת. נתן זך. ועדיין קשה להגיד הוא מת, ועדיין קשה הפרידה. והשמיים חזרו להיות בהירים עם קרני האור של החיים הקטנים החדשים המאירים אותם. ולעולם תרחף בהם עננה כבדה של געגועים וכאב ובושה, בושה על החיים שנמשכים לצד חייו שנקטעו. ובתחושת אי נוחות כי סטינו מדרכו ואנו מחליטים במקומו ומדברים ומספרים ומצטלמים וחשים מבוכה משום שלפי דרכו בשקט ובצנעה נעשים הדברים. אבל אנו לא רוצים להניח לו ואיננו יודעים לעשות זאת אחרת. ועדיין קשה הפרידה כי מתוך העננה בביטים בנו הפנים היפים עם העיניים הצוחקות והרציניות ואנו הביטים בחזרה והוא אינו עונה. ואיך אפשר שצעדיו הכלילים של אותן שכמו רחפו בין כולנו הפכו לעננה כה כבדה? קשה הפרידה וההנצחה היא לקבל ולהשלים עם המוות ולעשות בדרכו, בזכותו וכדי שנוכל להמשיך. דולדול. פעם, כשסיימתי להיות רכזת נוער בערבה, בדיוק כשעלית לכיתה י"ב, התבוננתי בך ובשאר החברים הנהדרים שלך, ואמרתי לכם שנועדתם לעשות דברים גדולים ומשמעותיים. אחר כך נפגשנו כשבאתי לבקר, והזכרתי לך שחוץ מצחוקים ושטויות, נועדת לעשות דברים מיוחדים. אחר כך, כשקפצת לבקר בבית ספר שדה, וכבר היית חייל בוגר ורציני, שאלתי אם אתה כבר עושה דברים חשובים, ואמרת שאתה חושב שכן. ואז הכל נעצר, ומאז בתוך הכאב יש לנו את הזכות לעשות בשמחה. 1,500 נערים ונערות בסיכון זכו בזכותך בחוויה מיוחדת, מאתגרת, משמעותית, מעצימה, שלחלקם סייעה לעשות שינוי חיובי בחיים, כזה שאולי ישפר את איכות החיים שלהם, כזה שאולי יגרום להם לממש את היכולות שהם בכלל לא האמינו שיש להם, כזה שבאופן זה או אחר אולי מצליח לשפר משהו בחברה הישראלית המורכבת והשסועה שלנו. קבוצות באות והולכות, נערים שאף פעם לא טיילו במדבר, מעמיסים תרמיל גדול על הגב, אוחזים מפה ומטיילים בשבילים היפים ביותר בנגב. אחרי כמה ימים זה נראה טבעי, ממש מובן מאליו. כאילו נועדו לנווט, לבחור נתיב הליכה, לבשל על מדורה, לעלות את הצפית יפה, להסתדר בכל מזג אוויר. והמדבר ואתה מחלחלים אל תוכם. ובסוף המסע, מאובקים, אך קורונים, זקופי חזה, גאים,
הם ניצבים סביב הכיסא שלך בתחושת מסוגלות והצלחה. מנסים לקלוט כמה רחוק הם יכולים לראות את עצמם מכאן ואילך. ולפעמים ברגע של שקט אני מתבוננת על כל זה. קומונה של שינשינים, רכזי הדרכה, צוות של מדריכים בוגרים ומקצועיים, מחסני ציוד, מתנדבים, רשימת המתנה של קבוצות מרחבי הארץ, כנסים מקצועיים, תוכניות בנייה, אחריות גדולה, ולא מאמינה שזה באמת מתרחש. מפעל עצום והוא כולו ברוכחה. קצת קשה לכתוב מילים כאלו, באירוע כזה, למישהו שאף פעם לא הכרת. ואיכשהו, למרות שאף פעם לא התראינו, יש הרגשה כזאת אמיתית, כאילו אני ממש מכירה אותך, ולפעמים אפילו מתגעגעת. קשה להתעלם ביומיון שלנו כאן בחצבה, מבין האדם שהיית. שומעים עליך כל כך הרבה. הסיפורים, הסרטים, התמונות, הקרון, ובעיקר האנשים, החברים והמשפחה המדהימים שלך, שעם הזמן הפכה גם למשפחה שלנו, גורמים לנו להרגיש אותך כאן, איתנו. בכל מסע, אי אפשר להתעלם מהלך הרוח שסובב סביבך. הוא ממש כמו בדרך שלך. אין צורך ביותר מסיפור כדי לכבוש ולסחוף את הנערים במסעות אחרי בן האדם שהיית. הלילה האחרון של המסע הוא הלילה בו החניכים מוכנים לפגוש אותך ולצפות בסרט. רגע אחרי הסרט יושבים לשיחה. הנערות והנערים, שבשבילם הפכת בין רגע למודל לחיקוי, מוצאים לא מעט נקודות להתחבר אליהם מהסרט ולקבל משמעות נוספת למסע. חניכים לוקחים איתם ערכים מהסרט כמו חברות והקרבה שכל כך יפיינו אותך, ומתחברים לקבוצתיות ועבודת הצוות שחוו ולמדו זה עתה במהלך המסע. לא טען, אני יודעת שלולא המשפחה והחברים שמקיפים אותך, החינוך וההוויה בה גדלת, ובמיוחד האדם שהיית, לא היה צומח הפרויקט הזה, פרויקט דרך לא טען. אני חוויתי כמה פעמים את המסעות של דרך לא טען, וכל שנה מחדש יש לי מטרה להגיע לכיסא, ולהבין מה למדתי ומה לקחתי עם עצמי. אז השנה כתבתי משהו קטן, לא טעם. יש, אני עוד פעם כבר שוב פעם מגיע לנקודה הזאת ולא יודע שוב פעם איפה להתחיל. טוב חבר, גדמת לי המון השנה הזאת מאז הפעם האחרונה שהייתי כאן, והחמישה ימים האלו היו בשבילי מבחן השנה, ונראה שדי עברתי זאת. אני כל כך רוצה חבר כמוך בעולם. אין הרבה כמונו. אני איתך לגמרי בראש, וכל שנה מתחבר יותר ויותר. השנה שראיתי את הסרט בכיתי יותר מהרגיל. ולא יודע את האמת למה. אבל זאת מטרה. בשנה הבאה אני אגיע עם תשובה. אוהב מאוד אותך ואת משפחת סלבין. ניקו. כל בוקר מתעוררים, ולרגע שוכחים שאתה כבר לא כאן. רגע מתוק. רגע קצר שטעם עם ההבנה וההשלמה שהחיים ממשיכים, ממשיכים בצורה אחרת מלעדיך. טולטול יקר, תודה לך. תודה על הזיכרונות המתוקים שהשארת לנו, על שמחת החיים שלימדת אותנו, על השנינות, על ההומור, על החברות שאנו לוקחים איתנו לכל מקום. תודה שאתה ממשיך ללוות אותנו בכל רגע. ממשיכים ביחד, לאהוב, לספר, להיזכר. באנו להתגעגע. As you lie in fields of gold, you remember me when the west wind moves among the fields of barley. You can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold.